המבוגרים יודעים את זה, במיוחד מי שבא על נתינה, שאנשים שאתה הכי תעזור להם, האנשים שהכי תשקיע בהם, האנשים שהכי תרים אותם, האנשים הכי שתרחם עליהם, הם האנשים שהכי יפגעו בך. תדעו את זה. אני אומר לכם על הבשר שלי, האנשים שלי עשו, רונן, הכי עוול בחיים, זה אנשים שנתתי להם את החיים שלי. האנשים שניסו ומדי פעם גם הצליחו להרוס לי ואותי, זה אנשים שבניתי להם. ואני אומר לכם, לא כדי שתפסיקו לעזור, לא כדי שתפסיקו לתת, לא כדי שתפסיקו להיות טובים, אל תפסיקו לעשות טוב. מה אני רוצה ללמד אתכם? שבמקום הטוב הזה, שעשיתם לו טוב והוא יחזיר לכם רע, השם ישלח במקומו מישהו שיהיה יותר טוב ממנו ויחזיר לכם פי שתיים בחזרה. מיכאל, בחיים אתה מכיר מישהו, אתה עושה לו טוב, מוסר עליו נפש, נותן לו את הנשמה שלך. אתה עושה הכל בשבילו, יום אחד הוא פוגע בך פגיעה כזו קשה, שאתה אומר לעצמך, לירון, למה עשיתי את זה? למה עזרתי לאחד כזה? אומר הרמב״ם, אל תגיד את זה, אל תעז לומר את זה. למה? כל העושה מצווה הוא מעשה טוב, ומצטער על כך כאילו לא עשה. אם אנחנו נצטער על מה שעשינו, אריאל אהוב שלי, אם אנחנו נבכה או נהיה מצרים על כך שעזרנו, דע לך, לא יחשב שעזרנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תצטער על זה שעזרת. ועל זה שעזרת לו וכך יחזיר לך רע, אין דבר, אל תצפה מאף אחד לטובה. אבל אני אשלח לך מישהו שיחזיר לך פי שתיים ממה שהיה צריך אותו אחד שעזרת לו להחזיר לך. וזה לפעמים יהיה אחד שבחיים לא הלכת סנטים בשבילו. לאלוקים תמיד יש מחליפים ללא טובים. כי כשאלוקים לוקח מאיתנו משהו לא טוב, זה רק בשביל להביא לנו את הטוב שיבוא אחריו. אף פעם, אבל אף פעם הקדוש ברוך הוא לא לוקח ממך משהו כדי להביא לך משהו יותר גרוע ממנו. כל פעם שהוא לוקח ממך משהו, זה כדי להביא לך טוב יותר ממנו. תזכרו את זה.